כשמסתכלים מבחוץ, רואים את הנוף, רואים את השקט, אבל מי שחי באזורי הספר, ביישובים שנושקים לגדר, יודע שהשקט הזה דורש תחזוקה. יש כאן מציאות שדורשת ממך להיות תמיד קצת יותר דרוך, קצת יותר מוכן. מציאות שדורשת חוסן. אנשים חושבים שביטחון זה רק נשק או שומר בשער, אבל ביטחון אמיתי מתחיל מבפנים. כאן ארגון חושן נכנס לתמונה. הבנו שכדי שמשפחות יישארו כאן ויפריחו את האזור, הן צריכות חוסן קהילתי. יש צורך בקהילה חזקה שתמיד תהיה שם בשבילך, בשירותים איכותיים שיענו על הצרכים שלך, ושיהיה לך את כל מה שאתה צריך בשביל לגדל את המשפחה שלך בצורה הטובה ביותר. אנחנו מאמינים שחוסן זה בא בשלושה רבדים. יש חוסן אישי, פיזי, יש חוסן נפשי, ויש חוסן קהילתי. יש לנו פרויקטים גדולים שמבחינתנו זה ה-DNA שאנחנו מאמינים שצריך לרוץ עליהם בכולל, ויש פרויקטים ספציפית לאותו יישוב, לאותו קהילה, איזה צורך מסוים שהם צריכים שם באזור. איפה שחסר לתת את המענה. זה מרגש אותי לדעת שבכל מצב אני אוכל להגן על עצמי. זה בעצם נותן לי כוח, זה נותן לי משמעות. זה נותן ביטחון עצמי, לפגוש פה את החברות שלי ולעשות איתם את הקורס ירי. יש לי 3 נכדים. אחד הדברים שחסר זה באמת פעילות, אין אותה. במקומות שאנחנו גרים אין את מה שצריך. עמותת חושן שהביאה את הנושא של טיפול בכלבים, הצורך הזה היה מאוד מאוד משמעותי. בעצם כשהבנתי שאני עובר לכאן לחיננית, ובמיוחד אחרי 7/10 שראינו מה המשמעות של לגור באזורי עוטף וכמה הם כן צריכים עוד את החיזוק הזה ועוד את החוסן הזה, התחיל להיווצר הרעיון שאנחנו רוצים להקים עמותה, שהמטרה שלה תהיה להתמקד באוכלוסיות יותר מוחלשות, אוכלוסיות שדווקא ספציפית צריכות יותר חוסן. אנחנו בעצם ממפים ומסתכלים מה חסר למקומות האלה. חסר להם תמיכה, חסר מענה לילדים עם צרכים מיוחדים, חסר מענה לנשים, צריך שיפור של החינוך, ובדיוק במקומות האלה אנחנו נכנסים בצורה יצירתית להבין מה הצורך של הקהילה ולבוא ולספק לה את המענה שהיא צריכה. אני מברך על כל מה שהחבר'ה האלה בחושן עושים. אני חושב שבסופו של דבר זה נותן מענה וביטחון לאוכלוסיות שמרגישות שהן פחות בטוחות. חוסן קהילתי זה הדבר הכי חשוב. עמותה כזו שמשקיעה מאות שעות אם לא אלפי שעות, עושים תרומה משמעותית גדולה לקהילה, וזה הדבר שהוא לדעתי ערך עליון. ההתיישבות באזור היא משימה של כולנו, וכדי שהיא תצליח, הקהילות האלה צריכות לפעום בכוח, להיות חזקות ומלאות בחוסן. כשיש חושן, יש חוסן.